כן. אפשר? בוודאי. ברור. למה לא? וואו. טוב, ביי. כן. כן, פשוט אמרו לי לבוא לעמדה הזאת עם המספר הזה. תחום העסק. אני, יש לי גג סולארי כזה בבית. אני התקנתי אותו כדי להשתמש באנרגיה ירוקה וכדי לחסוך קצת בחשמל, ומשום מה מסתבר שצריך לפתוח תיק במס הכנסה בשביל זה. תחום העסק, תחנת כוח. אני בסך הכל אמרתי שאני התקנתי קולטי שמש על הגג. את יודעת, זה כמו דוד שמש, רק בלי הדוד. גובה הכנסה חודשית משוערת מהעסק? אני קצת מקבל את ההרגשה, באמת, שאת קצת לא מקשיבה לי, אין לי שום הכנסה. אין לך שום הכנסה? כך, תמלא את זה, זה טופס בקשה לקבלת דמי אבטלה, ותגיש את זה בביטוח לאומי, זה בצד השני של העיר. לא, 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 לא. יש לי הכנסה. יש לי, ברוך השם, הכל בסדר. באמת, פשוט לא מזה. אז יש לך הכנסה. אתה צריך למלא טופס תאום מס ולהחתים אותו אצל פקיד שומה קומה 4. אבל למה בעצם אני צריך לתאם? הרי איזה הכנסה יכולה להיות לי מהשמש? אני לא יודעת, אולי קיבלת ממנה טובות הנאה או מתנות יקרות ערך? ממי? מהשמש. קיבלתי מהשמש נמשים, אוקיי? בבקשה. טופס קבלת נמשים, תמלא את זה ותחתים אצל פקיד שומות ונמשים. סתם עכשיו. תקשיבי, אני רק רציתי לעשות משהו טוב בשביל הסביבה, אוקיי? ולחסוך לעצמי איזה כמה שקלים, ועל הדרך להתנתק מחברת חשמל, זה הכל, אני לא מבין למה צריך את כל הטפסים האלה בשביל זה. אפרופו חברת החשמל, אל תשכח להוציא חשבונית בסוף כל חודש שבה אתה מצהיר על כמות החשמל שהפקת. למה? מה אכפת לחברת החשמל כמה חשמל אני הפקתי? אני לא יודעת, אולי אתה מתכוון להתחרות בתחנות הפחמיות באשקלון ובחדרה. איך אני? מה פתאום שאני? אבל איך, זאת אומרת, זה לא...